בשכונת עיר ימים שבנתניה נבנים מגדלי מגורים, ולצורך זה מוצבים בשכונה לא פחות משישה מנופים, אלא שמתחתם מצוי קומפלקס של ארבעה גני ילדים בהם לומדים לא פחות מ-220 ילדים. אחרי שמנוף בפרויקט סמוך קרס, מבקשים עכשיו ההורים למנוע את האסון הבא. אלנה גורביץ' מוסיפה פרטים. כאן נבנה בימים אלו מיזם דיור יוקרתי. אבל עד שהבנייה תושלם, מנופי הענק הללו תלויים מעל לראשם של 200 פעוטות, תלמידי ארבעת הגנים העירוניים. הבת שלי כל הזמן מדברת על זה שיש מנוף, וכל הזמן שאלות אותי, אבא, עד מתי המנוף יישאר כאן? מתי תזיז את המנוף? רוח קלה תבוא, תעיף את המנוף, יכולה לרסק גם את התינוק שלי בתוך האוטו, ו-150-200 ילדים והצוות בתוך הגן. המטרה שלנו זה פשוט לקחת את המנופים, את מנוף מספר 3 ומנוף מספר 2, ולהזיז אותם אל מאחורי הבניינים, ככה שבמקרה שהמנופים נופלים בגלל מכת רוח או משהו בסגנון, הם יפלו על הבניין ולא יסכנו בעצם את הילדים בגן. ההורים חוששים כי החורף המתקרב, הרוחות והגשמים יגבירו את הסכנה שבקריסת המנוף. את הולכת לשלוח את הילדה לגן? לא. לא, לא, לא מסוגלת. רוחות, לא, לא, לא יהיה מסוגלת. אני אמצא לה סידור כמובן. בייביסיטר, אני אשלם כסף, סבתא, דודה. לא, לא, אני באמת חרדה, אני באמת מפחדת. למה אני צריך לשלוח אותה לגן אם יש סכנה ממשית, וזה קרה, שמנוף ייפול על הגן? אני לא אוכל לשלוח אותה לגן ככה. החברה המפעילה את המנופים טוענת כי נעשו כל הבדיקות הנחוצות להבטחת בטיחות המתקן. את ההורים זה לא מרגיע. נכון שסטטיסטית אולי ייפול, לא ייפול. אני לא חיה על סטטיסטיקות. הבת שלי משהו שאני יכולה לשים בסטטיסטיקה ולהגיד, אני לוקחת את הסיכון הזה. אי אפשר לבטל את הדאגה של ההורים מהסכנה של פעילות הגורנים סביב הגן. מכיוון שהסטטיסטיקה של נפילות הגורנים, הגורני צריח בישראל הם כ... 1.4 גורנים בשנה נופלים. תנופת הבנייה באזור נמשכת, ואימה גם המאבק של ההורים שאינם מתכוונים לנוח עד שמישהו ירחיק את הסכנה מילדיהם. אנחנו מתכננים לנסוע לנתיבות מול ביתו של דימרי ולעמוד שם עד שנקבל תשובות. העירייה הבטיחה לסייע להורים ואף ניהלה מסע ומתן מול הקבלנים. נכון לעכשיו, ללא תוצאות. אז מה אומרים בעיריית נתניה? העירייה מקפידה על כך שהמנופים יוצבו על פי כל תקני הבטיחות, למרות שהאחריות למתן היתרים להפעלתם היא בידי משרד הכלכלה. כל דרישותיהם של התושבים נענו, לרבות קבלת אישורים מטעם שני יועצים מומחים. בעניין בקשתם של התושבים להעתיק שני מנופים למקום אחר, תפנה העירייה ליזם. והנה פנינו ליזם, חברת י"ח דימרי, יזמית הפרויקט, הם מוסרים כי החברה עובדת לפי תקני הבטיחות המחמירים ביותר שקיימים כיום בשוק. לבקשת העירייה, הגורנים נבדקו שוב על ידי מהנדס מומחה, שמצא אותם במצב בטיחותי מסביע רצון, כשירים לעבודה ופועלים לפי כל חוקי פקודת הבטיחות בעבודה.